בסרטון הקודם השגנו פרוביידר על ידי קריטריון, ומה שעשינו זה בנינו פונקציה שמחזירה לנו את הפרוביידר לדוגמה הטוב ביותר לפי דיוק, או את הפרוביידר הטוב ביותר לפי חיסכון בסוללה, והמערכת מצאה לנו את הפרוביידר הזמין והטוב ביותר בהתאם לקריטריון שנתנו. אבל, למרות שזה בעצם שיטה הרבה יותר טובה מלהגיד סתם אני רוצה פרוביידר מסוים, עדיין המערכת יכולה להביא לנו פרוביידר בוא נניח gps כי יש רמת דיוק גבוהה, אבל אנחנו ספציפית נמצאים במקום ללא קליטת gps ואז האפליקציה שלנו לא באמת תקבל את המיקום. זאת אומרת שחיפוש הפרוביידר לפי קריטריון רק בודק במכשיר איזה פרוביידר כרגע זמין לנו בנוגע לקריטריון או בהתאם לקריטריון שביקשנו, אבל לא באמת אם הפרוביידר הזה יעבוד בשטח ויביא לנו מיקום כמו שצריך. אז בסרטון הזה אנחנו הולכים לראות שיטה אחרת שאולי היא יותר טובה מהקריטריון חיפוש. אולי אפשר גם לשלב אותה ביחד עם קריטריון החיפוש. והשיטה הזאת, זאת שיטה שמציינת fallbacks. כלומר, fallbacks זה בעצם איזושהי אפשרות נוספת של פרוביידר נוסף במקרה והפרוביידר הראשון נכשל. אז בואו נניח שאנחנו רוצים קודם כל ללכת על דיוק. במידה ואנחנו יכולים... לעבוד עם ה-GPS, אנחנו רוצים את ה-GPS, במידה ואין לנו קליטה עם ה-GPS, הפולבקס שלנו הולך להיות ה-Networks. כמובן שאנחנו יכולים להמשיך ועל זה להגיד, טוב, אם גם Network לא הולך, בואו ננסה את ה-Passive. ואנחנו כמובן יכולים לשחק עם זה בכל מיני דרכים, אבל הדוגמה הזאת נעשה אותה הכי סימפל שיכול להיות לגבי הפולבק. אם אני מצליח להשיג את ה-GPS הכל בסדר, אם לא, אני רוצה את הנטוורק, לנסות את הנטוורק. אז לצורך כך, יש לנו פה את הדוגמה הקודמת, ואני פשוט אפטר כרגע מהפונקציות של הקריטריה, כי אנחנו לא הולכים לעבוד איתם בדוגמה הזאת. בואו נחזור בחזרה ל-register-location-update, ונחזיר את ה-GPS. יש לנו פה gps provider, אין לנו כרגע את הפונקציות של הקריטריה, נמחק אותם, ויש לנו עכשיו פונקציה, אבל הפונקציה הזאת מבצעת registration לפי gps ולכן נקרא לה register gps location updates. בואו נעתיק אותה, נדביק אותה בכל מקום שהשתמשנו בה בעבר. שזה בעצם רק שני המקומות האלה. בלחיצה על הלחצן, אם אין לנו בעיית uh, permissions, אנחנו קוראים לה, וכאשר אנחנו uh, חוזרים מהדיאלוג של ה permissions אז כמובן אם היוזר אישר אותנו, גם אז אני רוצה לקרוא לה. זאת אומרת שיש לנו פה פונקציה שמגדירה את הרישום ל-location, לפי gps ואנחנו קראנו לה register gps-location-updates. עכשיו בואו ניקח את הפונקציה הזאת, נשכפל את כולה ונבנה פונקציה נוספת שנקראת register-network-location-updates. אנחנו כמובן רוצים להשתמש עם ה-network-provider. כרגע בינתיים אף אחד לא קורא לפונקציה הזאת. אז איך אנחנו עובדים עם fallbacks? אז קודם כל, כמו שאנחנו רואים, אנחנו אומרים שהניסיון הראשון שלנו לבקש מיקום לפי Provider, זה לפי ה-GPS. אנחנו הולכים כרגע על דיוק גבוה. מה אנחנו רוצים לעשות בפונקציה של ה-GPS? מה שאנחנו רוצים לעשות בפונקציה של ה-GPS זה להפעיל הטיימר, זאת בעצם שיטה אחת לביצוע פולבק. הטיימר, בואו נניח, יופעל כעבור 10 שניות, וכעבור 10 שניות הוא אוטומטית יקרא לפונקציה של ה-Network Location updates. אם כן הצלחנו במהלך ה-10 שניות האלה להשיג מיקום לפי ה-GPS, אנחנו פשוט מבטלים את הטיימר, ואז הטיימר לא יקרא לפונקציה הזאת. כל פעם שאנחנו קוראים לפונקציה Register GPS Location updates, אנחנו גם מפעילים טיימר שאחרי 10 שניות מנסה להפעיל את הפונקציה הזאת. אם הוא הצליח, זאת אומרת שלא הצלחנו לקבל את המיקום לפי ה-GPS, ואז אנחנו מנסים לקבל אותו לפי ה-Network. אם כן הצלחנו לקבל את המיקום לפי ה-GPS, אנחנו מבטלים את הטיימר. אז זאת בעצם גישה מאוד פשוטה ומאוד פרקטית לבצע fallback. אנחנו רוצים לגשת לאזור הגלובלי וליצור private timer. אז בואו ניקח אובייקט timer, לא נכניס כאן אובייקט אמיתי כרגע, אלא אנחנו רוצים ממש כאן בפונקציה של ה-GPS לבנות timer חדש. אז הנה יש לנו timer שווה new timer. אם תהיה גדולה כמובן, והנה בנינו טיימר חדש לגמרי, ואנחנו רוצים להירשם לאירוע ה-schedule ול שלו, ולתת new timer task, יש לנו פה פונקציה אנונימית כזאת, מחלקה אנונימית, ואנחנו יודעים שהפונקציה הזאת תתבצע כל פרק זמן שנגיד, אנחנו אומרים את הפרק זמן ממש פה. אז בואו ניתן לו 10 שניות. יש לנו 10 seconds והטיימר תוך 10 שניות מפעיל את הפונקציית run, מה שאנחנו רוצים לעשות בפונקציית run זה להעתיק ולהדביק את ה-register network location. אם אנחנו לא מבצעים שום דבר, אז אנחנו מפעילים את הפונקציה הזאת, אם אנחנו בעצם לא מקבלים שום לוקיישן לפי gps, אנחנו מנסים את הנטוורק. כמובן שלפני שאנחנו עושים את זה, בואו רק נבדוק האם הטיימר לא נעל, זאת אומרת שיש כבר טיימר ישן, אז אנחנו רוצים to cancel it, ומיד להתחיל וליצור טיימר חדש. אחרי עשר שניות אנחנו רוצים לקרוא לפונקציה Register Network Location Updates. איפה אנחנו בעצם מבטלים את הטיימר? מעבר לביטול הזה, אנחנו רוצים לבטל אותו במידה והצלחנו לקבל GPS ספציפית. אז איך אנחנו עושים את זה? אז קודם כל, בואו ניגש לפונקציה של ה-unregister. הנה היא נמצאת כאן. בפונקציה של ה-unregister אנחנו גם רוצים לגשת ולבטל את הטיימר, זאת אומרת אם באים ואומרים טוב אנחנו כבר לא רוצים יותר לקבל אה, מיקום על ידי זה שהייתה בוא נניח לחיצה על הלחצן הזה unregister Location Update, אין לנו צורך יותר בטיימר וביטלנו אותו, אפילו אפשר לגשת לכאן ובמקרה הזה להכניס לתוכחו נל כי אין לנו צורך יותר להשתמש בטיימר, אז זה בעצם משהו שאנחנו עושים ב-unregister. עכשיו בואו ניגש לפונקציה On Location Changed. זאת הפונקציה הכי חשובה שאוטומטית מתבצעת כאשר הטלפון קיבל מיקום. אם הוא קיבל מיקום, אנחנו קודם כל בודקים בעצם אם המיקום הוא לא נע.